שלום לכולם. בסרט זה נדבר על ניהול הבטיחות במעבדות מדעיים וכיצד להפוך את המעבדה לסביבה לימודית בטוחה. במעבדות מתבצעת למידה התנסותית בתהליכי חקר המחזקים את תהליכי החשיבה ועוזרים לתלמידים להבין את עקרונות המדעים. יחד עם זאת, המעבדה עלולה להפוך למקום מסוכן. הראיה לכך היא שמדי שנה מתרחשות עשרות תאונות וחלקן אף מסתיימות בנזק גופני לתלמידים, למורים ולצוות המעבדה. מתחקירי תאונות העבר עלו מספר לקחים החוזרים על עצמם. בסרט זה נתמקד בשני אירועים שניתן ללמוד מהם על לקחים אלו. לאחרונה היינו עדים להימצאות חומרים אסורים במוסדות חינוך. למשל, כספית, שנחשב חומר מסוכן מאוד למגע ולסביבה, ולכן חל איסור על שימוש והחזקה שלו בבתי ספר בכל צורה, כולל מכשירים המכילים כספית, כמו מד טמפרטורה. במקרה חמור שקרה בבית ספר, תלמידים הוציאו קילו כספית ממעבדת בית הספר, שיחקו והשליכו אותו אחד על השני. למחרת נמצאו כמויות גדולות של כספית במבואה, בקומת המעבדה ובשירותים. כתוצאה מהאירוע, בית הספר כולו נסגר למספר חודשים עד לסיום תהליך הניקוי והטיהור. מקרה זה היה נמנע אם במעבדה היו מצויים רק החומרים המאושרים על ידי משרד החינוך, ורק בחמות המותארת בהנחיות. שימו לב שגם אחסון החומרים מוכרח להתבצע לפי ההנחיות, תוך הקפדה על הפרדת חומרים ואיחסון במכלים והארונות המיועדים לכך, לפי קבוצות חומרים ודרגות הסיכון שלהם. בפורטל משרד החינוך ובחוזר המנכ״ל בנושא הבטחת הבטיחות במעבדות, תוכלו למצוא את ההנחיות המלאות, ביניהן רשימת החומרים האסורים לשימוש והסימון שלהם, והנחיות לאחסון חומרים מסוכנים בארונות תקינים. במקרה אחר בשיעור מדעים, מורה ביצע ניסויים בחצר בית הספר עם ילדי כיתה ג' מכיתת מחוננים. במהלך הניסוי ערבב המורה מספר חומרים, והריאקציה ביניהם הובילה לפיצוץ. כתוצאה מכך, המורה נפצע קשה באצבעותיו, ושלושה ילדים נפגעו באוזניהם מהרעש העצום. מתחקיר האירוע התגלה כי הניסוי לא אושר, וחמור מכך, המורה החליט לערוך את הניסוי למרות שקיבל תשובה שלילית מהאגף למחוננים. בנוסף, לקראת הניסוי לא בוצעה הכנה והערכת סיכונים כנדרש. גם המקרה הזה מלמד אותנו כמה חשוב לנהל את הבטיחות במעבדה, למנוע סיכונים ולקיים את ההנחיות. ביניהן, תיאום ואישור ניסויים שאינם בתוכנית הלימודים אל מול מפקח המדעים במחוז. התקנת אמצעי בטיחות במעבדה, כגון מנדף למניעת פליטת גזים, מפסקי חירום מסוג פטריה, מתקן לשטיפת עיניים, מקלחת חירום. מטפה אש וערכת עזרה ראשונה. חשוב שציוד העזר יעבור בדיקה תקופתית כנדרש. הכנת צוות המעבדה לקראת כל ניסוי וביצוע תדריך לכלל התלמידים בנושא התנהגות פתיחותית במעבדה. שימוש בציוד המגן האישי במהלך הניסוי בהתאם לחומרים המעורבים. ניהול הבטיחות והפחתת הסיכונים יבטיחו את התנהלותן התקינה והבטוחה של מעבדות המדעים ויאפשרו עריכת ניסויים וקידום תחום המדעים בקרב התלמידים.